שבת שלום. חוקי הנאשם עולים השבוע, כנראה יעלו בשבוע הבא, כמובן שזה חוצפה, צביעות, חרפה, תקראו לזה, במילים הכי בוטות, זה הכי מתאים. רואים בוקר טוב לעורכת הדין טלי גוטליב. אהלן אלי, מה שלומך? בסדר, קודם כל מזל טוב, החלט להתמודד בפריימריז של הליכוד. בהנחה שיור התנועה יקצר לי את הפזם, אז הנה דוגמה למה אני חושבת שצריך סוף כל סוף בכלל בכנסת אנשים שמבינים בחוק ובזכויות אדם. אדון גדעון סער, שר המשפטים לא פחות ולא יותר, רומס ברגל גסה כל זכות יסוד קיימת. נתחיל בזה שהוא רומס את חזקת החפות. הוא מאמין, כן, שעצם הגשת כתב אישום נגד אדם צריכה לפגוע בזכות שלו להיבחר, ובעיקר בזכותם של האזרחים לבחור באדם מסוים. הוא גם שוכח שני חוקי יסוד קריטיים שעומדים על תילם, הלא הם חוק יסוד הכנסת, וחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. שני החוקים האלה שמתכתבים האחד עם השני, קובעים את הזכות שלי במסגרת הזכותי לחירות, באשרי, לבחור במי שאני רוצה. וחוק יסוד הכנסת מאפשר לכל אדם להיבחר, ובלבד שהוא לא הורשע בעבירה עם קלון, ולא ריצה מעשר של מעל 3 חודשים. זאת אומרת, החוק הקיים כבר מסייג את הזכות של, האפשרות שלך להיבחר לכנסת, או לרשות ממשלה, או בכלל. אז מה אתה רוצה ממני, גדעון סער? תגיד לי, איזה מין פוליטיקאי, שכל מה שמעניין אותו, זאת רדיפה ושנאה של אדם אחר. אני רגילה וחושבת, ומאמינה, אוטופיה אולי, או רומנטיקה, שחברי כנסת צריכים להיות מונעים מטובת האזרחים, ומשמירה על זכויות האזרחים. אז מה גדעון סער עושה בדקה המאה לפני שהכנסת מתפרקת, והוא כבר שר המשפטים לא יהיה? אז מה הוא עושה? הוא דואג לשים לנו את הפצר שרון אפק, שמאלן רדיקלי, בתור משנה ליועמ"שית, שהוא מינה, אחת שלא מבינה כלום בדין הפלילי, רק כדי שאף אחד לא יתערב חס וחלילה במשפט נתניהו, ושאף בכיר חס וחלילה לא יחשב מסלול מחדש ויורה על מחיקת צו האישום. אז עכשיו הוא הביא לה עוד איזה משנה, כן? שהוא שמאל רדיקלי, שגם הוא יש שם. וזה עושה דקה לפני שהכנסת מתפזרת. ומה שעוד דחוף לו לעשות, משנאתו את נתניהו, תפתחו סוגריים, אני אגיד קנאתו את נתניהו, שאין לי הסבר אחר, כי רק קנאה עלולה להעביר אדם על דעתו המקצועית, המוסרית, הישרה, באשר היא. וזה מה שהוא מנסה לחוקק. עכשיו, תבינו משהו. אי אפשר, זה לא חוק, אם אתם תסעים מהכנסת לחוקק איזשהו חוק עזוי, שבו אדם שמוגש לנו דוקטב אישום לא יוכל להתמודד בכנסת, זה חוק שלא עומד בפסקת ההתגברות, מה זאת אומרת, בחקיקת חוקי יסוד, כדי לחוקק חוק שנוגד חוק יסוד, זה צריך להיות לתכלית ראויה, במידה שאינה עולה על הנדרש, איזה תכלית ראויה? אני אזכיר לגדעון סער, שכשהגישו כתב אישום נגד השר נאמן זוכה זיכוי מוחלט, זה אומר שלא היה בדל ורבע בדל בהגשת כתב האישום נגדו. גדעון סער צריך לזכור את זה, הוא עבד על זה, הוא מתמחה, הוא היה בצוות שם של התביעה, הוא יודע מה זה תפירת תיקים, הוא יודע מה זה כתב אישום לא מבוסס שמוגש כדי שנאמן יתפטר, ונאמן יתפטר אז מתפקידו, הם הצליחו על ידי כתב האישום. אני גם מכירה את הכוח הבריוני של הפרקליטות, אני אתן להם עכשיו כוח להיות מנוע בהליכים פוליטיים, הרי אנחנו כבר יודעים שהגשת כתב האישום נגד נתניהו, יודעים שמה שעניין אותם זה להשיג את נתניהו, אנחנו זוכרים את החוקרים שאומרים תן לנו את ביבי, אנחנו זוכרים את מנדלבליט שאומר שהוא פועל בחסדי שמיים כי נתניהו מסוכן לדמוקרטיה, אנחנו יודעים שהם מונעים משיקולים פוליטיים שאין להכיר בהעמדה לדין פלילית. אז אני עכשיו אתן להם את הכוח שעל ידי חתימה על כתב אישום הם יתערבו לנו הבוחרים במי לבחור, הם יתערבו לפוטנציאלים, למי שמועמד, אם יש לו זכות להיבחר ולהציג מועמדות, מי הם בכלל? מי זו פרקליטות שאני אתן לה את הכוח להתערב באוטונומיה הפרטית שלי, לבחור מן דהוא? עכשיו, אם זה אחרי הרשעה, גם פה אני מסייגת, זה צריכה להיות הרשעה בעבירה עם קלון, כי לא דומה הרשעה בעבירה של תגרה במקום ציבורי, לעבירה של נגד שחיתות מוסרית לדוגמה. זה לא אותו דבר, יש שלל עבירות, חוק העונשין יש עבירות קלות, עבירות חמורות, גם את זה אנחנו צריכים לדאוג שזה יהיה מאוד מאוד מסויג, כי הכנסת הבינה, הכנסת לא הזו הרודפת, הסומת, המפלגת, אלא הכנסת הקודמת, ממשלות קודמות הבינו, ממשלות הימים בעיקר, שהזכות לבחור ולהיבחר, זו זכות יסוד, רמת כוח ורמת דרג ממש במגוון הזכויות שלנו, כי בפעם היחידה שאנחנו יכולים להתערב בחקיקה, שמתערבת לנו בחיים, ושיש לה כוח לפגוע בזכויות ולקבוע כללים בכל אלמנט שקשור לחיי אדם, זה כשאנחנו בוחרים מי מנהיג אותנו בכנסת. ומי מקבל את הכוח שלנו, אז אתם תתערבו לנו בפעם היחידה הזו שאנחנו יכולים לומר בפה מלא
מי ינהיג אותנו, מי יישב שם בכנסת ישראל, אז יושבים שם חברי כנסת שאין להם מושג, אבל קלוש, קלוש בזכויות אדם, במה זה הכוח של הפרקליטות, מפחדים להרים ראש ולומר בפה מלא שיש בכירים שעושים שימוש לרעה בכוח השררה, כן, כן, גם בפרקליטות, ואין פרות קדושות, מספיק עם זה כבר. בשביל כבוד צריך לעבוד, כדי שאני אתן אמון באינסטנציה בחירות, הם צריכים להוכיח לי שהם ראויים לאמון הזה. אין דבר כזה שאין אדם שהוא, יש איזשהו גורם שהוא מעל החוק או מעל שום דבר. גדעון סער יודע גם יודע שבשנה האחרונה באדיבותך ובפועלך שלך והמיזם של כנרת, אנחנו גילינו מה קורה באמת במשפט הזה. גילינו הגשת כתב אישום בלי בחינה של חומר ראיות. גילינו בתיק הזה הסכמי עד מדינה עם אנשים שהם אינם שותפים לעבירה, שאין להם סיבה שהם יהודי מדינה, אלא הפחדות ושיקולים זרים מאוד כדי לתעצע בציבור ולהנדס את תודעת הציבור. אז בגלל כתב אישום אדם לא יוכל להיבחר לכנסת? זה הצורה של חברי הכנסת שלנו שאין להם הבנה מינימלית בזכויות אדם? ובחקיקה שהיא לא חקיקה רודפת? תעשו את מה שצריך באמת. תתקנו את סדר הדין האזרחי שמונע מאזרחים להגיש תביעות. שנגש את התביעות בפון דוד ולא בפון תרכיסים, ימחקו לך את התביעה. תבטלו את האגרות המיותרות והעתירות מנהליות של אזרחים שפונים כנגד הרשות. עכשיו, בעודנו יושבים ומדברים, הייתה ישיבה בכנסת אתמול או שלשום, שכל מה שהיא דנה זה להפוך את עבירות התעבורה לעבירות מנהליות, כך שאם אתה מקבל דוח, אתה לא תוכל לקנות לבית משפט. זאת תהיה עבירה מנהלית, תהיה מחויב לשלם קנס, אם תרצה להישפט על זה, לא משנה אם השוטר ראה, לא ראה, בדק, לא בדק. לא, לא רוצים לתת לאזרחים את יומם בבית משפט, את זה צריך לשנות. אבל מה לעשות? זה מה שדחוף, דחוף עכשיו לגדעון סער לעשות דקה לפני שהכנסת מתפזרת. למנוע מהאזרחים גם גישה להרכאות בבית הדין לתעבורה. שתבינו איך זה הולך, וזה הפרצוף של, של חברי כנסת שחותרים תחת הזכויות שלנו כאזרחים. אז הנה, זה מתכתב עם זה. שלכל הפחות אני לא אעמוד מנגד, נכון? יש לי משרד עורכי דין, מסגשג, ואני עורכת דין באמת שנים רבות, ברוך השם, פרנסה משתמיים, עושה את העבודה שלי ונאבקת בכולם. אבל הכוח שלי להיאבק ולהצליח מתוך הידע, עשוי להפוך אותי לחברת כנסת שתשמש שופר אמיתי מול כל גורם. אי אפשר לשחק לנו מעל הראש. מי שמבין במשפטנות ובזכויות אדם, שום שדולה בכנסת או שום לוביסט בכנסת לא יגרום לחקיקה שפוגעת בקבוצות שונות מבחינתי, בקבוצות שונות אצל אזרחי מדינת ישראל. צריך לפעול אך ורק לטובת האזרחים, לא משום שיקול אישי או מניע אישי. אי אפשר לחשוד בי שהעובדה שהגשתי לדוגמה מועמדות לפריימריז ממקום אישי, כי יש לי משרד, יש לי עבודה, בהמון היבטים זה עלול להיות ירידה ברמת החיים בהיבטים הכי בסיסיים. אבל זה מנוע מאוד מאוד חזק, כי כשבשנה וחצי האחרונות, אם יש משהו שהבנתי, זה שלכל אחד שיש ידע, יש לו באמת יכולת לשנות. ומה שאנחנו עשינו בשנה וחצי האחרונות, ואגב, החלק שלך בו הוא מופלג בצורה בלתי רגילה, כי רתמת קבוצה ענקית לאמת, לעובדות, להיסטוריה. אתה צריך להגיד, כנרת היא היזמי. וכנרת האדירה, ואני מתולחת לי פה לכל מי ששומע. מה שכנרת עשתה, זאת היסטוריה לא פחות. תחזקו אותה, תחזקו אותה מאוד. מה שהיא עושה, אנחנו לא היינו מצליחים במשהו לשנות את דעת הקהל ולהביא את האמת, אם לא היה לנו במה לומר אותה, ואם לא היו אנשים שרותמים אותנו לשירות מילואים הגדול הזה שנקרא, האם יש רדיפת ימין? ויש גם יש רדיפת ימין זדונית. וכשגדעון סער, במקום להיות מונע מזכויות אדם כשר משפטים, והוא מה שנקרא מתחנף למולך, שם שם באינסטנציות הבחירות אנשים שיהיו חייבים לו. אז זה המרית של כולנו, מה אני אגיד לכם, אני מקווה לא להיות חייבת לאף אחד, גם שאף אחד לא יהיה חייב לי, אבל דבר אחד חשוב לדעת, שידעו שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים, שאנחנו חושבים כמו שצריך לחשוב, אנחנו מבינים איזה חוק צריך להעביר ואיזה חוק לא צריך להעביר. המדינה הזאת על רשויותיה השונות צריכה לתת שירות לאזרחים, לא למנוע מהאזרחים ולא לשים מקלות בגלגלי האזרחים, לחשוב על האזרחים וטובתם. ומה שגדעון סער עושה פה עכשיו הוא פוגע בזכות הטבעית שלי ושלך ושל כל אדם לבחור מי שנכון בעיניו לכנסת באופן לא מידתי, בצורה שעולה על המדרש ולא מתיישבת עם הוראות חוק כבוד יסוד האדם וחירותו, וסליחה שאני חופרת על החוק בדבר הזה, כן. אבל אני חושב צריך להזכיר להם. אנחנו כולנו מקווים, קודם כל אני מאחל לך בהצלחה בפריימריז, ואני מקווה וגם די בטוח שגדעון סער הנקמן, ובאמת כל כך ספוג ברעל ושנאה לנתניהו וקנאה, כמו שאת אומרת, יהפוך להערה שולית בהיסטוריה, כפי שאמר אברמוביץ' של נתניהו אחרי הבחירות האלה.
בואו נקווה. אני... כל מילה, אלי, מהטעם שלך לעשות חי, אני קוראת בשקיקה כל מילה שלך, אמרתי לך רטרואקטיבית. קוראת מהעבר, לראות כמה צדקת, כשרק התחלת את התיאור וסיפור העובדות, כשאף אחד לא האמין שכל מילה שלך, שהייתה נראית, זה היה נראה הזוי לחשוב את מה שכתבת, והנה זה מתגלה והתגלה השנה, למלוא תדהמתנו וכאבנו. התיאור והרדיפה. וימשיך להתגלות, טלי. לגמרי. עורכת הדין טלי גוטליב, תודה רבה וסוף שבוע נעים.